שבת שלום. השבת אנחנו קוראים את הפרשה השלישית של חומש שמות, פרשת בו. והפרשה הזאת בעצם חותמת את המכות, כאשר המכה האחרונה שיש אליה התכוננות רבה מאוד גם מצד ישראל היא מכת הבכורות. במכת הבכורות עם ישראל מתכונן, עם ישראל מושך שא לבית אבות שא לבית, עם ישראל עושה ברית מילה, עם ישראל בערב פסח שוחט את הקורבן, הוא קורבן הפסח, לוקח מהדם, שם על המזוזות, על המשקוף, מתלבש בבגדים מיוחדים, לוקח מקל, תרמיל, נעליים, מקלות, צולה את השא, יושב ואוכל את ליל הסדר, ובאותה השעה ועברתי אני לנגוף את מצרים. מה המטרה של הדם? אז התורה בשלוש מקומות בפרשה שלנו דיברה על אדם, וככה אומר הקדוש ברוך הוא למשה. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, דברו על כל הדת ישראל, ייקחו להם איש שא לבית אבות שא לבית, קחו את השא הזה, תקשרו אותו, תהיו איתו, ואז ושחטו אותו כל קהל הדת ישראל בין הארבעים, תשחטו אותו בערב הפסח, ולקחו מן הדם, ונתנו על שתי המזוזות, ועל המשקוף, על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. כלומר, איפה צריך לשים את הדם? על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. כבר זה רמז שבעצם כשאנחנו אוכלים את השא, אוכלים את הקורבן, צריך שבבית הזה יהיה דם. לצורך העניין, כיוון שהשא, הפסח, נאכל למנוייו, כלומר אנשים נמנו ביחד משפחות, אם יש בית של יהודים שלא יושבים ואוכלים בו את הקורבן כי הם אוכלים אצל השכנים או אוכלים אצל המשפחה, לא צריך לשים את הדם. אבל איפה צריך שיהיה הדם? על הבתים אשר יאכלו אותו בהם. כלומר, הדם הזה מיוחד לזמן האכילה של הקורבן. ממשיכה התורה ואומרת, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה, ובכל אלוהי מצרים אעשה שפטים אני אדוני, והיה הדם לכם לאות על הבתים אשר אתם שם. וראיתי את הדם ופסחתי עליכם, ולא יהיה בכם נגף למשחית בהכותי בארץ מצרים. אז בשביל מה לשים דם? האם הדם הוא סימן שאני הקדוש ברוך הוא רואה את הדם? או הדם הוא בעצם משהו אחר לגמרי? וכאן שאלה גדולה, הרי הקדוש ברוך הוא זקוק לדם בשביל להבחין ולדעת איפה נמצאים עם ישראל? ועוד, אם כך, אז לכאורה שלא תהיה כניסה למשחית לכל הבתים של ישראל. אבל כמו שאמרנו, את הדם שמים רק בבתים שאוכלים אותו בהם. כלומר, הדם הזה קשור לאכילה בפועל. וכך ממשיכה התורה בפעם השלישית שאומרת, משכו וקחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח, ולקחתם אגודת אזוב, וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף ואל שתי המזוזות מן הדם אשר בסף, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. כלומר, הדם הזה הוא בעצם סימן, והוא אמירה, לא יוצאים מכאן עד הבוקר. אז שוב, אם יש מקום שאנחנו לא נמצאים בו, לא צריך לשים אותו. ועבר אדוני לנגוף את מצרים, וראה את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, ופסח אדוני על הפתח, ולא ייתן המשחית לבוא אל בתיכם לנגוף. כלומר, הדם הזה, כאן משמע, שהוא כן יהיה איזשהו סימן למי? לקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא לא ייתן למשחית להגיע. אז מה הסימן? ולמה הקדוש ברוך הוא זקוק בכלל לסימנים? הפסוק המרכזי שבעצם יש בו את הציווי, והיה הדם לכם לאות על הבתים, אשר אתם שם. כלומר, תדע לך, אומרת התורה, הדם הזה עניינו הוא אתם. כמו שאנחנו יודעים, החודש הזה לכם, גם פרשת השבוע שלנו, אתם אלה שקובעים את החודשים, אתם אלה שיש להם את הכוח הגדול הזה. לכן אומר רש"י, והיה הדם לכם לאות, אומר רש"י, לכם לאות ולא לאחרים. מכאן שלא נתנו הדם אלא מבפנים. כלומר, הדם הזה הוא בכלל היה דם פנימי, דם שמי שראה אותו זה רק יושבי הבית, כמו שראינו, בביתים אשר יאכלו אותו בהם. כשיושבים ואוכלים את קורבן הפסח, מסתכלים על המשקוף ועל שתי המזוזות ורואים דם. וממילא אם יש בית שלא אוכלים בו את הפסח, אם יש בית שלא נמצאים בו, לא צריך לשים בו דם גם אם הוא שייך ליהודים. מה טעם הדבר הזה? את זה מגלה המגיד למרן רבנו יוסף קארו, ואומר המגיד כך, מדוע צריך סימן? קודם כל, הרי גלוי ולפניו הכל, כל ראש הוא יודע איפה יש יהודים, איפה אין יהודים. יש לומר שהאות והסימן צריך להיות בגלל המלאכים שבאו עמו. טוב,
הקדוש ברוך הוא יודע, אבל המשחית, לא ייתן המשחית אל בתיכם לנגוף המשחית, המלאכים האחרים לא יודעים. אבל זה טעם קלוש, כי הקדוש ברוך הוא פשוט יכול להגיד למשחית, לך לאלף, אל תלך לבית, תיכנס לתף, תצא מזין, מה הבעיה? פשוט מאוד. ועוד יש לומר בהקדים מה שיש להקשות, שאותו סימן היה בדם, והדם הוא אות מוות. הרי למה יש דם? אם יש דם על שתי המזוזות ועל המשקוף, מה זה אומר? זה אומר שיצא דם, כלומר שיש כאן מוות, יש כאן מת. והוא בהיפוך מה שרצו. הרי עם ישראל יושב בפנים בבית, ומה הוא אמור להיות? אמור להיות מוגן מהמוות. ואז הם אוכלים את הקורבן, מסתכלים למשקוף, מסתכלים לדלת, רואים דם, הקונוטציה שעוברת בראש היא, וואו, יש פה דם, נשפך פה דם, יש פה מוות, יש פה עדר חיים. ועוד, הסימן צריך להיות מצד החוץ. אם באמת המטרה היא רק המלאכים, כמו שאמרנו קודם, אז שיהיה בחוץ, שהמלאך לא יודע, המלאך יסתכל. אבל זה היה מצד הפנים, אבל הסימן כאן הוא מבפנים, כמו שדייק רש"י. סוד הדבר, אומר המגיד, כלומר העומק הרוחני של הדבר הזה, שרצה הקדוש ברוך הוא שיבטחו בו. הסימן הזה, המכה הזאת, מעבר למכה הגדולה נגד פרעה ונגד המצרים, המכה הזאת היא מבחן אמונה לעם ישראל. ולכן, יניחו אותו אדם על הפתח מבפנים, וזהו שכתוב, והיה הדם לכם לאות. ובמקום שהיה להם לירה בראותם דם על הפתח, הרי כשאני אראה דם על הפתח שלי אני אפחד, הנה תסתכלו, המוות מחס ושלום מגיע לפה. ואיך אני יכול לשבת לאכול בשלווה את הקורבן אם אני מבין שיש דם בפתח? אדרבה, במקום זה, יבטחו באדונם, שציווה לעשות כך שיהיה להם הצלה, והזכות של הביטחון הזה יגן עליהם. כלומר, עצם ההתחזקות בביטחון, עצם ההתחזקות באמונה דווקא בשעה שיש דם בפתח, ההתחזקות הזאת היא בעצם מגן גדול. ההתחזקות הזאת היא מצווה אדירה, והיא תריס המגן בפני הפורענות. וזהו שכתוב, והיה הדם לכם לאות, וראיתי את הדם, ופסחתי עליכם. אני לא פוסח על הבית, אני פוסח על מי? עליכם. כלומר, במילים אחרות, אני יחד עם המשחית, לוקח אותו ואני נכנס לבתים. ומה אני מסתכל על הדם? ואני פוסח עליכם, כי אני רואה שלמרות הדם אתם מאמינים. כלומר, אראה את הזכות של הביטחון שלכם, שהאדם שהיה סימן של מיתה, יהיה לכם סימן של חיים בביטחון של מאמר אדוניכם. לפיכך אמר, וראיתי את הדם, אני אראה את הדם, ואז אני כאילו אמור לראות כמה אתם מפחדים, ופסחתי עליכם, כי אני רואה שאתם לא מפחדים. אני רואה שאתם חזקים בביטחון, שאתם מאמינים בני מאמינים. אנחנו נמצאים במערכה כבדה, ולדאבון הלב, דם רב נשפך. והדם הזה באופן טבעי מחליש אותנו. כי אין אדם שיש לו לב, שהלב שלו לא נמס, לא נמס. והעיניים שלו לא דומעות למשמע כל הסיפורים וכל הגבורות וכל המשפחות הצדיקות וכל החיילים האמיצים והצדיקים והשבויים והנהדרים שאנחנו נכון לרגע זה עוד לא יודעים לגמרי מה קורה איתם. ואנחנו רואים דם. וכשאנחנו רואים דם אנחנו מבינים שדם הוא נטילת חיים. ולכן אנחנו אמורים לפחד. אנחנו אמורים להתכנס. אבל אם אנחנו דווקא בזמן הזה בוטחים בקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בידיים שלו, הידיים של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. לא דרכי דרככם, לא מחשבותיכם, מחשבותיי נאום השם. אנחנו לא מבינים, אבל אנחנו יודעים כל פועל השם למענהו. ואנחנו יודעים שאין דבר רע יורד מן השמיים, והכל הוא כדי לגאול ולגלות את הקדושה ואת הגאולה ואת השמחה בעם ישראל. הכל העולם הזה הוא מפני שהקדוש ברוך הוא רצה להשפיע מטובו לנבראיו. זה נכון לא רק פעם בפרה-היסטוריה של בריאת העולם, זה נכון היום. וגם היום כשאנחנו רואים דם נשפך, אנחנו חייבים להתחזק בביטחון. להתחזק בביטחון בכוחות המיוחדים והמופלאים של העם הזה. ותראו איזה פלא, באמת פלא עצום. דווקא המשפחות השכולות, שכואבות כאב עצום, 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 דווקא הם, כך קורה, הולכות ומחזקות את כל העם. למה? כי הדם הוא יכול להיות אות של מוות. אבל עצם זה שיש דם,
זה מראה שיש כאן חיים. אומר הנביא יחזקאל, פסוק שאנחנו אומרים אותו בברית המילה, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. הדם הזה, נטילת הדם הזה, נכון שהיא מורה לפעמים על מיעוט עיבוד של חיים, כי הדם יוצא, יש קצת עיבוד של חיים, אבל זה מראה שיש פה חיים. כשפוצעים אבן, לא יוצא ממנה דם. כשחותכים עץ, לא יוצא דם. אבל כשיש פצע באדם, כשיש פצע באומה, יוצא דם, זה מראה שיש פה חיים. יש חיים באומה. יש חיים באדם. יש חיים. לא עלינו ולא עליכם. אם חס ושלום, חותכים מת שעמד המון זמן, אז הדם כבר כולו קרוש והוא לא יוצא. אבל שיוצא דם זה אומר שהנה יש כאן חיים. ואומר לך בדמי חיי, ואומר לך בדמי חיי. ואנחנו בטוחים שגם בתקופה הזאת הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לחיות, מראה לנו את קדושת החיים, את גדולת החיים. ואנחנו צריכים להתחזק בביטחון. להתחזק בביטחון שדבר אלוהינו יקום לעולם. ודבר אחד מדבריך, האחור לא ישוב ריקם. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו גאולה, והתחיל לגאול אותנו. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שיבה לארצנו הקדושה, ושבנו לארצנו. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שהכל יתבנה מחדש, והכל מתחיל להיבנות מחדש. ואנחנו בטוחים, גם עכשיו, שאנחנו נצא מכאן מחוזקים יותר. עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. והדרך הארוכה הזאת יש בדם, והדם הוא מפחיד. והדרך הארוכה היא לא רק ארוכה, היא גם קשה. אבל אנחנו לא מפחדים. כי אנחנו יודעים שבסוף הקדוש ברוך הוא כאן כדי לגאולנו. וכל המהלך הזה, כל הקושי הזה, הוא כדי לגלות בנו מידת ביטחון. אני מאמין באמונה שלמה בביאת המשיח. ואף על פי שיתמהמה עם כל זה, אחכה לו בכל יום שיבוא. לעמוד בשואה הנוראה, ולהמשיך ולהצהיר, אני מאמין. מי היה מאמין? מי היה מעלה על הדעת? לעמוד ביום שמחת תורה, שהכל חרב מסביבך, ולהגיד, אני מאמין שעוד נתקומם כאן. מי יכול היה לעלות על הדעת? נכון, יש אבדות, וכל אבדה, הלב כואב, והאמינו לי, ברמה אישית אני מוריד דמעות, כל כך הרבה דמעות, על כל אחד, וכך נוהגים כולם, זה לא אני, זה כולם עושים. אבל אנחנו יודעים שיש כאן חיים. אנחנו יודעים שיש כאן תקווה. אנחנו יודעים שיש כאן מנהל. ואנחנו בטוחים, מתוך אמונה גדולה, בצור ישראל וישועתו. אנחנו בטוחים שמכאן, בדיוק כמו אותו הדם שם של מכת הבכורות, הדם שלא היה מופנה כלפי המצרים, אלא היה מופנה כלפי פנים, כלפי בירור פנימי של עם ישראל. תראו את הדם, אל תפחדו, תאמינו בגאולה, והנה, ישועת השם כהרף עין, ובני ישראל יוצאים ביד רמה. כך יהיה בעגלה ובזמן קריב, אמן ואמן. שבת שלום.